הנה במבי, עופרים. איפה? הנה שם. כן. היופי בספארי, שכל החיות למעשה הן חופשיות. כל החיות חופשיות, ובניגוד לגן חיות שהן סגורות. איפה? לא, אה, יהיה, יהיה. מה זה? זה... אני לא זוכר איך קוראים לזה חזיר, חזיר בר. יש שם חזיר בר. אה, כן, כן, הוא הלך. כן, הוא הלך. יש. הנה. יש פה נער מים, בשביל זה הם חיים. אם לא היה נער מים, הם לא היו יכולים לחיות. הולכים שותים בנער שם בצד, מאחורינו. איזה זום יש לי במצלמה, את לא מאמינה. וואו, אוקיי? זה יופי. וואו, I have so good zoom. With the Sony.